סבא וסבתא, ההורים ובישראל, ומלכה. כולם מקבלים אותך עכשיו. גדלת, צמחת, והרדרת את תוירס לבודקה, תוירס המוסר. כמה הקפלת על מוסר, ונוחם עוד מוסר. הכתרת לנו את זה בעצמות. כמובן שיש עוד הרבה מה לדבר, אבל יש פה הרבה מספידים בני הארץ שלנו שאנחנו רוצים לשמוע את כולם. אני חייב לקצר, חייב. אני רוצה להודות קודם כל בראש ובראשונה תלמידך, נאמנך, שלא זז מהחדר כל החודשים האלה, שמר עליך במסירות נפש, יום ולילה, עשה כל מה שיכול בעניין הרפואי. לא היה דבר שהוא לא עשה למענך. הרב ינקב גרוסברג, שכוח גודל. היה משבקים, שבתות, לילות, ימים, כל הזמן ליד הראש שיבה, לא זזים, דבוקים בארון קודש, דבוקים, רוצים לנהוג עוד ועוד. עידו, אני חייב להזכיר פה את עידו. כולם עבדו כל הזמן, סוס נפש. ותמיד שהיית פותח את העיניים כמה דקות, מה שהיה מעניין אותך, אז מה קורה בישיבה? מאיפה לומדים? מה לומדים? מה עם ועד א'? איך הם הקליטו? זה מה שעניין אותך. מי הפיץ דגלו של תוירו, ירא ומוסר וסלבודקה בעם ישראל? חייב להגיד תודה לכל האחיות שלי שדאגו במסירות נפש כל הזמן. לא, אבל זה לא שנה פשוטה בשבילנו. גם גם אבא בשנה אחת לא גמרתי להגיד קדיש, עוד לא אמרו 11 חודש, עוד שבר על שבר הושברנו. איך נעבוד בזה? אבא, בכלל איך אני יכול לדבר לך בלשון עבר? איך אני יכול להגיד? תעלה לפני כיסא הכובד, תתפלל על עם ישראל בשעה הזאת, בשעה קשה, נוראית, שעת מלחמה. תנענע, תקרא שערי שמיים, לגמור את השכול, את הכאב, את הצער. תנענע את כיסא הכובד, ותפילו על הישיבה שכל כך אהבת שנים. אוי, למען המשך אבטוחס המשך קיום הישיבה, תתפלל לקדוש ברוך הוא שנצליח יחד עם הרמים, כל הצוות של הישיבה הקדושה, למלא את רצונך כפי שאתה רצית, לעשות מה שאתה רוצה. תוירה, מוסר, יראת שמיים, סלבודקה. אין לנו את הכוחות להמשיך, אבל אתם לפני הקדוש ברוך הוא תתחננו שנוכל להמשיך במסע הכבד והגדול הזה. ומורך השם דימו מעל כל פועלים.
אוי, ואמר לצורסינו די מפני ארו נאסף צדיק. רו, הקדוש ברוך הוא לקח את הראש ישיבה, שזה יהיה הקורבן. יאמר למשחס די, שזה יכפר על כלל ישראל. ונאמר אמן. רואי ששיבה סמיר, כהן רבי יצחק אזרחי שליטה.